פרשת השבוע, אנחנו רואים נקודה מאוד מעניינת. כתוב, אחרי תפילות גדולות שהתפללו יצחק ורבקה אמנו עליהם השלום, כתוב, וזכתה להיריון, ואז קורה איזה מקרה, והתרוצצו הבנים בקרבה. ותאמר אם כן, למה זה אנוכי? ותלך לדרוש את השם. רש"י מביא דברי הגמרא, כשהייתה עוברת לה על פתחי תורה, של ישיבת שם ועבר, יעקב רץ ומפרקס לצאת. עוברת על פתחי עבודה זרה, עשיו מפרקס לצאת. דנים, האם יצר הרע נמצא על האדם בזמן היצירה, או בזמן הלידה? זה שאל אנטונינוס את רבנו הקדוש, ורבנו הקדוש אמר שבאמת, יצר הרע נמצא על האדם מזמן היצירה, והראיה מפה, מעשיו ויעקב. ואנטוניס אמר לו, לא, כתוב לפתח חטאת רובץ. מפורש, כשיש את הלידה, אז אם אלה יש יצר הרע. אז כתוב שם שהרבה לא אמר, אחד מהדברים שניצח אותו, אנטוניס בדבר, זה עניין של היצר הרע. אז דנים, איך זה יכול להיות שיש יצר הרע, יש כל מיני הסברים בעניין הזה. מה שמעניין פה, למה יעקב אבינו רוצה לצאת לישיבת שם ועבר? הרי הגמרא בנידה מספרת לנו בסוף פרק ראשון, תינוק במעי אמו, נר דולק לו על ראשו וצופה מקצה העולם ועד קצהו, ומלאך מלמדו את כל התורה כולה. הרי יעקב נמצא בתוך תורה, יש מלמד אותו מלאך, תורת אלוקים. אז למה הוא מפרקס לצאת? מה חסר לו? בשביל מה עשיו רוצה לצאת? אין לו שם עבודה זרה, אין לו שם תענוגי העולם הזה, אז הוא מפרקס לצאת. אבל יעקב, מה חסר לו? מעין עולם הבא, תינוק במי אמו שלו, כל השלמות, צי השלמות. ראיתי בספרים של פלא גדול, שבדרך כלל תאומים, הם נוצרים כל אחד בסקית בפני עצמה. למען דאמר אחד, יעקב ועשיו היו באותה סקית. אחד הפלאים שהיה בהיריון הזה. היו באותו סק, באותו האחיזה. לא היה שני סקיות. היו ממש באותו אחיזה. אז למה יעקב רוצה לצאת? ראיתי אומרים שיעקב אינו אמר, אף על פי שנמצא במעין עולם הבא, בעסק התורה, אבל להיות כל כך קרוב לרשע, זה משפיע. אי אפשר. הסביבה משפיעה. כשאדם עושה דברים טובים למען השם, למען הכלל, בעבודת השם יתברך, אם הוא עדיין נמצא בחברה שיכולה יום אחד להפיל אותו לשאול תחתית, זה רק עניין של זמן. אלא אם כן הוא צדיק גמור, שיכול תתגר בהם, תעש איתה מלחמה, כמו שגם אומרת, זה עניין אחר, שאין לו מה לחשוש. אבל אדם שהוא במצב של עבודה ועלייה, חייב להישמר ולהיזהר כמתחווה קשת מנפילות מההשפעה של הסביבה. לפעמים מילה קטנה של חבר, או הבעת פנים, או תנועה כלשהי, יכולה לשבור את האדם בעבודת השם. כל החכמי המוסר כותבים על זה, כמה צריך להסתדל להיות בחבורת קדושים, אנשים קדושים, הווה מתאבק באפר רגליהם. שם אתה רק מתעלה ועולה. כשאדם יושב במושב לצים, הוא רק הולך ויורד. גם מה שהוא זכה לרכוש ולקנות בעבודת השם, פורח ומתנדף ממנו. כאילו לא עבד, כאילו לא עשה. יכול להיות שהוא לומד כל היום, מתפלל, עושה. ואיך שהוא נמצא במושב לצים, פעם אחת הוא יושב בסעודת מושב לצים, יכול להפסיד בניינים שלמים שהוא בנה. ועל זה כתוב בגמרא בסנהדרין, נקיי הדעת שבירושלים היו בודקים מי יושב איתם בסעודה ואחר כך איזה יושבים. לא מסוגלים לשבת אם לא יודעים מי יושב איתם בשולחן, שלא ירדו מכל העבודה שלהם. אז מובן, יעקב אינו נמצא בעולם התורה, מלאך מלמד אותו תורה, אמת. אבל ברגע שנמצא איתו אדם לא טוב, אחיו, עשיו, שכל כולו היה מעשים רעים, עבודה זרה וכו', ידע שזה יכול להשפיע לו. אם לא עכשיו, אולי בעתיד הרחוק, יכול להשפיע לו. לכן כשהעוברת, רבקה אמנו הייתה עוברת ליד בתי מדרשות של שם ועבר, יעקב רץ ומפרקס לצאת, מנסה לברוח. למרות ששם התורה פחות באיכות, כמו שהוא נמצא עכשיו, אבל זה יהיה בשלמות בטהרה. אני רוצה שנזכה בעזרת השם, תמיד להתחבר לאנשי אמת, אנשים צדיקים, יראי אלוקים, לשאב מהם את הקדושה בעבודת השם, נזכה לעשות רצון הבורא, ברך אמן ואמן.